הלו חברים, בוקר טוב, קפה, רגע נפתח את הדלת, אני אצא יושב בחוץ. נעשה את הלייב הזה בעיקר. אוקיי, אז בוקר טוב שוב. התחלתי לעשות לייבים, אני רוצה קצת לשתף אתכם במה אני עושה ביום יום שלי, ככה שתראו איך אני מתנהל, מה אני עושה וכולי. היום זה לא יום רגיל, בדרך כלל בשעה כזאת אני כבר בדרך למשרד בתל אביב, אני יושב בעזריאלי. חולם שהכל נהיה בדור. אני יושב במשרד בתל אביב, היום פשוט ליתרונות של עצמאי, אני לוקח את הבת שלי לרופא שיניים, אני עוד מעט יוצא לאסוף אותה מבית ספר ואז לרופא שיניים, אבל מה שרציתי ככה לשתף אתכם היום, שואלים אותי גם לקוחות וגם כל מיני אנשים, חגי, תן לנו קצת טיפים, תגיד מה אתה עושה, תגיד מה זה. והרבה פעמים אתם תמצאו את עצמכם כבעלי עסקים, אנשים שואלים אתכם איך אתה עושה את זה ואיך אתה עושה את זה ואיך אתה עושה את זה. הרבה פעמים יש לך הרגשה שאתה רוצה לשמור את הקלפים קרוב לחזה ולא לשתף, לא לשתף החוצה, וזה סוג של דיסוננס מאוד מאוד חזק, בגלל שאנחנו בעצם אומרים, רגע, אם אני אגיד לך איך אני עושה את הדברים, אתה פשוט תיקח את השיטה הזאת ותשתמש בה בעצמך ובעצם תגנוב לי את העבודה. אז זה דיסוננס, זה מאוד מאוד חזק, כי מצד אחד אתה רוצה כן לשתף אנשים שידעו מה הכלים שאתה משתמש בהם ביום יום, מה הכלים שאתה, איך אתה בונה את הדברים שלך, איך אתה בונה את העסק שלך וכולי, וכשאתה משתף אנשים אז זה בונה גם אתך, את עצמך, וזה מצד אחד. ומצד שני, ברגע שאתה משתף, אז יש לך כאילו תמיד החשש של אנשים שיבואו ויעתיקו ממך. אז אני רוצה קצת להסיר את החשש הזה. אני חייב להגיד שהחשש הזה היה אצלי על הרבה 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 זמן. לקח לי זמן להבין שבעצם ברגע שאני משתף, נגיד אתכם, כשאתם פה, אהלן לכל מי שבשידור, תעשו לייקים. אני אוהב לראות את הלבבות המגניבים האלה של פייסבוק בלייב תוך כדי, אז תודה. לקח לי די הרבה זמן להבין את זה שבעצם ברגע שאני משתף אותך בכלים, זה לא גוזל ממני כלום, בגלל שיש שפע מאוד מאוד גדול בעולם, ואתה לא תגנוב לי לקוחות ואף אחד לא יגנוב לי לקוחות, כי אני זה אני ואתה זה אתה, וכל אחד עושה את הדברים שלו כמו שהוא. גם אנשים שמנסים להעתיק מאנשים אחרים לא מבינים דבר אחד מאוד חשוב. גם אם אתה מפחד שיעתיקו ממך, או אתה מפחד שיקחו את מה שאתה עושה ויגידו, טוב, חגי עושה את זה, אז הוא עושה את זה והוא מצליח, אז בוא ניקח את הדבר הזה, אני אעשה את זה גם ואני אצליח. בדרך כלל זה לא קורה. רוב האנשים שמנסים ממש להעתיק אחד לאחד, זה לא עובד, כי לכל אחד יש את הקול שלו. סתם לדוגמה, אנשים שינסו להעתיק את הלייב הזה, או את התכנים שיש בלייב הזה, לא יצליחו להגיע לרמה שאני מגיע בצפיות בלייבים, או בביזנס שיוצא לי מכל לייב כזה. יוצא לי בדרך, יוצא לי כמעט מכל לייב יוצא איזה בעל עסק שרוצה לסגור איתי איזשהו עסקה, או משהו, איזה שירות, ליווי, ייעוץ, כלשהו. אבל בעצם ברגע שאתם משתפים עם אנשים, זה בונה לכם את האוטוריטה, זה אומר שאתם נתתם מעצמכם לקהל, זה אומר שלכם, את הידע שלכם, זה כבר שם אתכם מעל שאר הקהל. אם אנשים נהנים מהתכנים שאתם נותנים, מהמידע שאתם חולקים איתם, הם גם ידעו, אחרי זה כשהם ירצו לקנות מידע, הם ידעו גם למי ללכת לקנות המידע הזה. וזה יהיה אתם, כי אתם הראשונים ששיתפתם אותם. אז היום אני רוצה לתת לכם כלי. אני לא עורך וידאו במקצועי, אבל כחלק מהעשייה שלי אני עושה הרבה וידאוים, גם לייבים ודברים כאלה, ולפעמים אני רוצה לערוך אותם. אז אתם מכירים את הוידאו הזה שיש שורה למעלה ושורה למטה? אז יש כמה שיטות לעשות את הוידאו הזה. עליתי על אפליקציה שנקראת InShot, אוקיי? זה
ריבוע אדום ועליו ריבוע לבן, באמצע נראה סוג של מצלמה. אנחנו יכולים להוריד את זה בחנות האפליקציות, קוראים לזה InShot, InShot, אפליקציה חינמית, אתם יכולים לערוך בה את הסרטונים שלכם, לעשות fast forward, לעשות slow motion, להוסיף כל מיני סטיקרים ודברים כאלה. אפליקציה מאוד מאוד נחמדה, מאוד מאוד קלה לתפעול, חינמית לחלוטין, פשוט תורידו אותה לטלפון ותערכו את הסרטונים. אחלה אפליקציה, עושה בשימוש מצוין. יש עוד אפליקציה, זה לא כל כך אפליקציה, זה יותר אתר ש... זה וובי, זאת אומרת, אתר שאתה נכנס ומעלה אליו סרטונים. אני התחלתי לעשות בו שימוש לצרכים אישיים בבית, לעבודות של הבנות שלי וכל מיני דברים כאלה, אבל גם דברים שאני מתעסק בהם בעצמי. אני עושה בזה שימושים שונים ממה שיש. שנייה, לפעמים זה קורה. אף לי איזה משהו לתוך הקפה. וופ, עלה. שלוף אותו החוצה. זהו, שלפתי, סליחה. סליחה, פשוט לא בא לי לשתות קפה מלא. התוכנה השנייה, שהיא אחלה תוכנה, קוראים לה Headliner, אוקיי? Head, H-E-A-D, Liner, L-I-N-E, Liner, E-R, אוקיי? זו תוכנה מצוינת ממש, היא גם יוצרת טקסטים מלמטה. ממש תרגום, זאת אומרת, לדוגמה, אם אני אקח את הסרטון לייב הזה ואני אוריד אותו למחשב שלי ואני אעלה את זה לתוך Headliner, Headliner, ברגע שאני מגדיר את השפה לעברית, הוא יקלוט ב-90%, הוא קולט כמעט ב-90% את המילים, הוא ממש יוצר טקסט, תרגום מתחת לסרטונים, אז אחלה במקום לכתוב תרגום בעצמכם הרבה זמן. התוכנה הזאת פשוט עושה את זה בשבונג אחד, ואחרי זה אפשר לייצא אותה כמעט לכל מקום. אז תשתמשו, אז יש לכם שתי תוכנות לערוך וידאו. זהו להיום, קפה של בוקר, איתי, חגי שואם. יאללה, תהנו. כמובן, אם יש לכם שאלות, כל דבר שאתם רוצים לשאול, תרגישו חופשי לשאול, פה בתגובות, אני מגיב, אני עונה. אם יש לכם שאלות יותר מורכבות, אתם מוזמנים לשלוח לי אימייל. אם יש לי נמצא איפשהו פה באתר, בדף או באתר, איפה שאתם רואים את זה. זהו, שיהיה לכם אחלה יום, יאללה ביי.